שמעתי על אישה אחת, שעברה תקופה קשה, ישבה עם עצמה ולכאורה חשבה, הכל בסדר אצלי בחיים. אני נשואה, יש לי ילדים, יש לי בית, לכאורה על פניו הכל בסדר, למה לא טוב לי בחיים? למה לא רגישה מאושרת? מה חסר לי? התלבטה עד שהיא זוכרת איזושהי אישה מבוגרת שהייתה מתייעצת איתה מדי פעם, לא פסיכולוגית, לא יש מקצוע, מה שנקרא מזקנים תצא חוכמה. כתבי התייעץ איתה. הגיעה לאותה אישה שפכה את ליבה, אמרה לה, תקשיבי, לכאורה הכל בסדר. לא יודעת, לא טוב לי, לא טוב לי. האישה המבוגרת שמעה, ואז היא אמרה לה, לפי דעתי, את לא מעריכה את הטוב שיש סביבך. תקשיבי, ברור שכל אחד מאיתנו מבין בשכל, יש לי ילדים, תודה רבה לקדוש ברוך הוא, יש לי בית, ברוך השם. את לא מרגישה את זה. קחי 10 דקות ביום, היא אמרה לה, לפני שאתה הולך לישון. תשחזרי את כל היום שלך, מרגע שקמת בבוקר ועד הרגע שאתה הולך לישון. ותנסי לראות האם משהו יעלה לך שאת מרגישה ככה את הטוב כלפי זה? לא מה שאת צריכה להודות, מה את מרגישה שאת צריכה להודות. ותרשמי לעצמך. היא החליטה למנף את הדבר הזה ומעבר לחשוב על זה, היא החליטה לקחת תמונה אחת ביום. על משהו שמשמח אותה, משהו שמרגש אותה, משהו שפתאום אתה רואה, אתה אומר, וואלה, איזה כיף שיש לי את זה בחיים שלי. ואז אתה מסתכל על התמונות האלה, והייתי מציע לכל אחד מאיתנו לעשות את זה. תעשו לעצמם תיקייה. צלמו בכל יום תמונה אחת. משהו שמשמח אתכם, מקרב אתכם, מעודד אתכם, שיש לכם בחיים, תאספו את זה. סוף השבוע אתה מסתכל על כל התמונות, אתה מסתכל, אתה רואה, וואלה, תראה איזה כיף לי בחיים. אבל לא רק זה, אני רוצה לספר לכם. אחד מהדברים שהיא סיפרה, שהיה לה קצת קשה עם בעלה. היא רצתה בעל יותר רומנטי, אתה יודע, יותר כאילו רגיש משהו. בעלה היה בעל טוב, מה שנקרא, אדם טוב, עובד לפרנסתו, אבא טוב, אבל לא בדיוק הבן אדם שהיא רצתה. עד שיום אחד, ככה הסתובבה 7 שנים מההרגשה, עד שיום אחד במבצע הזה של התמונות, היא יושבת במטבח ומחפשת משהו לצלם. ואז היא רואה שבעלה חותך עוגה לכל הילדים בבית. ולה הוא נותן את העוגה הגדולה, ונותן לה קודם. היא כל כך התרגשה, אמרה, תראה איזה חמוד הוא. היא אומרת, אף פעם לא שמתי לב, אבל הוא עושה את זה ככה כל יום. ואז התחילה להבחין בדברים קטנים, אבל מאוד משמעותיים שהוא עושה. ושאלו את בעלה, אחרי שהיא סיימה את הפרויקט הזה, אחרי שנה שלמה של תמונות, נו, מה אתה אומר לתמונות, על הפרויקט ששתך עשתה? ואז הוא אמר שפעם ראשונה אחרי 8 שנים, הוא מרגיש שהוא מספיק טוב בשבילה. I'm enough for her. אני מספיק טוב בשבילה. והיא אומרת, לצערי שלקח לי 8 שנים להבחין את זה, אבל טוב מאוחר, שאף פעם לא. כל אחד מאיתנו יש לו מלא טוב סביבו. תכירו בטוב, צלמו את זה, תעשו לכם תיקייה. ועוד תשימו לב לפרטים קטנים שמשנים שינויים גדולים. שיהיה בהצלחה, כל טוב.